זה איסלנד. כן. וזה להקה שהיא עושה BDSM. אני יודעת, לא, אולי זה רגע, SM אנחנו סגורות, נכון? SM זה אדומה הזו. רגע, שנייה. אני בת 45. זה גיל שחוטפים בו התקפי לב מדברים לא צפויים. אני מבקשת. שום סיכוי. אני אספר לך על אתרי להקת אינדסטריאל טכנו. זה אומר לך משהו? לא. מה שחמוד זה שהם שלושה חברי תיכון שחברו ללהקה. אם יש משהו חמוד בכל הסיטואציה שאנחנו הולכים לראות. לא עושה אלייך רושם. הוא מופע קברט פשיסטי. חבר'ה, זה אירוויזיון, כאילו, בואו. זה ממש ממש קודר. מספיק. והוא מדבר על כך שהשנאה תנצח והאושר יסתיים, כי הוא אשליה. אז עם זה אני מסכימה לגמרי. גם מסכימה לכך שההנגובר הוא אינסופי? לחלוטין. במיוחד מהערק. היי, הגעתם לעוד ריאקשן. יעל פה. שלום. ואני שחר. ואנחנו הולכים לצפות בשיר של איסלנד, של להקה שקוראים לה הטרי. לשיר קוראים השנאה תנצח. חד משמעית, זה נכון. בהצלחה לנו. בהצלחה. הטרי. את רואה את הגלגל? אוי ובואי, זה נורא 80's. זה מאוד 80's. אוי, כלובים. מי חברה הלהקה פה? לא הצלחתי להבין. סולן אנחנו רואים. כן. מי יש שניים אחרים? בואי נראה, אולי הם יצטרפו. ואם זה אלה בכלובים, זה נורא לא חברים מצידו. לשים אותם בכלוב ושהוא משוחרר? כן, וזה עוד חברי ילדות. אני חושבת שהם צריכים לשקול את היחסים. תראי, זו כוריאוגרפיה. אני מנסה כאילו לעלות על הקצב של השיר ועל זה, אז יש פה טכנו, הוא מאוד 80's. זה כאילו, לא מתחילה לדמיין מי הקהל של זה. איך? שאלה יפה, אני גם תוהה, איסלנד, זה הטעם שלכם במוזיקה? נכון, גם אתם לא אמורים להיות מדינה כזאת חמודה וקטנה שהכל שם הולך טוב? כן, love, cuteness. במונדיאל ראינו איזה דברים טובים קורים במדינה. נכון, והם גם נראים, הם אמורים להיות נורא חתיכים, והם לא כל כך. אבל אני לא מתחילה. נחיתדי, אי אפשר. אלה האם? זה ה... לא, זה רק נניות. רוצני. הוא עושה שפגטים על הבמה כאלה. הם... טוב, זו היא האנקדוטה של מנהרת הזמן. אני לא מבינה. הוא מתייחס מאוד לא יפה לחברים שלו, אני חייבת להגיד את זה. את שמעת שהם איימו על ביבי? לא. הם הזמינו אותו לקרב אגרוף. אני חושבת שזה קרה פה, בקדם, נכון? אתם נורמלים, הזמנתם את ביבי לקרב אגרוף? קודם כל, יש לכם שרשראות, יש לכם נונצ'אקו, אתם לא צריכים... יש לכם חליפות אור... אגרוף? באגרוף הוא גומר עליכם, אבל יש לכם המון דברים אחרים כאילו להשתמש בהם. גם זה קצת כזה חמודים. אנחנו ראינו איך אתם זזים, קרב אגרוף. כן. באמת. ואגב, השנאה במקרה הזה לא תנצח, הם לא ינצחו באירוויזיון. לא. יש לי תחושה שגם בתוך תחום האינדסטריאל טכנו, זה לא מוצלח. אנחנו לא יודעת מה זה אינדסטריאל. לא, אנחנו לא יודעות גם מה זה BDSM. אוקיי, איסלנד זה מאוד מוזר שזה מה שבחרתם, כי מסר, סבבה, אבל זו תחרות שירה. הוא לא שר, לא. הוא נוהם, או צורח. כאילו מגרגר... סאונדים החוצה. אני אגיד לך למה זה קצת מבאס אותי, כי אחד השירים האהובים עליי בכל הזמנים באירוויזיון היה של איסלנד. איזה? שהם זכו מקום שני בישראל, שהיה פה ב-99. קוראים לזה All Out of Luck, ושר אותו סלמה. כמו All Out of... סלמה? הייתה מקום שני? מקום שני פה בארץ. ומאז אני כאילו שמה עין על איסלנד, למרות שמאז לא היו להם יותר מדי הצלחות. מקום שני גם ב-2009. יו, אימא ל... את גיי? לא, יש לי תחקיר. כמה מגיע לאיסלנד? שני גולגולים. וואו. כן. למה? א', כי אם הם יהיו בשניים, אז אולי השנאה תהיה פחות. אוקיי. דבר שני, על הבולטות. ייחודיות. כן. על הרוח הספורטיבית. אנחנו נזכור אותם. אין פה שיר, בואי. זה לא, אין פה. לא ממש. זה לא שיר, זה לא... תדעו, רק רציתם להיות על הבמה.
שזה בסדר. וזה בסדר, הכל בסדר. כן. כאילו, הכל בסדר. אני אוהבת את הפרגון שלך, למרות הכל. כן. עדיף כבר להיות הכי מזעזע, מאשר להיות כאילו סופר צחי וזה. בדיוק. אני אזרום איתך. כן? כן. שני גולגולים? נראה לי. יאללה. תודה רבה לכם ולאיסלנד וללהקת הפארי. אני לא יודעת כמה אנחנו מחכים לראות אתכם, זה עלול להיות קצת מוזר, אבל anyway, אתם תגיעו לפה במאי, ואז מקווים שתגיעו קצת פחות פרסים. זה בסדר, אני מכילה את השנאה שלכם.